בגלל שהוא חבר מאוד טוב שלי והורדתי. אבל הוא קרא את ה... הוא היה משכור את זה למישהו באמת. אלון אמר שכחה, אמר שכחה. אתה יודע מה זה שכחה? זה שכחה זה פיפי על עצמו. והוא כשחמת המלך שכחה, אבא שלי בשנה שעברה התפוצץ. לא. אני עשית שאני אדבר איתו? כן, אנחנו מכירים. אני שמח, אריאל. אתה באמת, מה שלומך ככה? נו, הנה סבא שלך. שתה הרבה. קוניאק. וויסקי, הכל. הרמנו כוסות בשבילך ככה מרחוק. אצל אלון הכל, היום איזה אוכל. כל מיני דברים יפים. טעים מאוד. והלחם, עבודת יד מיוחד. נונה, תגידי לו משהו. תגידי לו פורים שמח. חג שמח. פורים שמח, מה שלומך? מה שלומך? נו, מה אתה מחדש לנו? תגיד משהו. תגיד. וואי, הוא הולך להשאיל מצחוק. רגע, אבל שלחת לו את זה? אני רואה אותך שאתה צוחק כבר. טוב, ביי ביי. תגיד ביי ביי, נונו. ביי ביי, להתראות.